טוב, ערב טוב לכולם, אנחנו במוצאי פורים של, אנחנו במוצאי פורים של ירושלים, זה למעשה הפורים העיקרי, ולומדים טניה, פרק למד, חלק שני, המשך למה שלמדנו שבוע שעבר, ושכל אחד ימשיך את כל הענייני הפורים, על כל השנה עד לא ידע, עד לא ידע, על כל השנה, וערב טוב וברוכים הבאים לכולם. עכשיו, בפרק למד, הוא דיבר איתנו כמה עניינים, האדמו"ר הזקן, והוא אמר שזה מלחמה עצומה בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית. עכשיו נותן כמה דוגמאות, חלק כבר כי בשבוע שעבר היה. אז הוא נותן דוגמה מלימוד התורה. כי הלומד מעט, יותר מטבעו הרי זה מלחמה קטנה. ואין לה ערך ודמיון עם מלחמת היצר הבוער כאש דמיקרי רשע גמור, אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. אז ככה, שימו לב את ההגדרה פה של האדמו"ר הזקן. כי הלומד מעט יותר מטבעו. זאת אומרת, על פי טבע אתה היית לומד כך וכך שעות. אז זה, על פי טבע, זה, לא, זה עדיין לא נכנס למלחמה בכלל. כי זה הטבע שלך. זה הטבע שלך. אז הלומד מעט יותר מטבעו, אז מי שלומד קצת יותר מהטבע שלו, אז זה מלחמה קטנה. במלחמה הקטנה אין לה ערך ודמיון עם מלחמת היצר הבוער כאש דמיקרי רשע גמור אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. וזה עבודה, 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 שהיצר הרע לא מניח אף רגע. זה לא שפתאום הוא נותן לך איזה מנוחה כמה שנים. הוא לא נותן לך כמה מנוחה, כמה שניות הוא לא נותן לך. אז כמובן, בשעה שאתה יושב ולומד תורה או עוסק במצווה, אז באותו רגע הוא לא בא אליך, אבל מיד שאתה מסיים את המצווה, הוא מיד מגיע. הוא מתייצב על מקומו. מספרים, החפץ חיים, שהוא היה זקן, והוא היה מתפלל באנץ, אז היה שלג שם ברוסיה, וכשהוא בא לצאת מהסמיכה החמה לבית כנסת, אז היצר הרבה ואמר לו, מה אתה כבר זקן? מה, לא נורא אם תלך למניין הבא, לא חייבים ללכת למניין של הנץ, ופלשתה קצת חולה. אז החפץ חיים קפץ מהר מהמיטה, והוא אמר, הוא אמר ליצר הרבה, אמר לו ככה, אתה יותר זקן ממני, כתוב עליך, מלך זקן וכסיל, ואם אתה כבר מחוץ למיטה בלי סמיכה ובאת לבלבל לי את הראש, אז אני לומד ממך. הנה, אתה זה יותר זקן ממני, ויצאת מהסמיכה החמה ובאת אליי בקור. צריכים לדעת שהיצר בוער כמו אש. יש דברים שהוא בוער בהם יותר כמו אש, יש דברים שהוא בוער בהם פחות כמו אש. בעניינים של כסף, כבוד והריות, שם הוא בוער כמו אש חזקה מאוד. בכסף, כבוד והריות, שם הוא בוער כאש. בדברים האלה, או בכלל, כל דבר שהיצר הרע גובר עליו, אז מי שנקרא, אז מי שהוא גובר עליו נקרא רשע גמור. אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. ולא צריך להיות שום חשבונות בעניין הזה, צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא זה שציווה. אז זה מה שיהיה כתוב פה עכשיו. ומה לי בחינת צור מרע, ומה לי בחינת ועשה טוב, הכל עם מצוות המלך הקדוש, יחיד ומיוחד ברוך הוא. הוא מלמד אותנו את מור הזקן קודש הקודשים, מלמד אותנו דבר מאוד מאוד פשוט. אני מניח תפילין, אני שומר שבת, אני שומר כשרות, אני שומר טהרת המשפחה,
אני שומר זה, אני שומר זה, אבל לשון הרע או לא לשקר, לא כל כך. אז מה? אז תעשה האלה זה אני עושה. ואת הלא תעשה שלא תשקר, או לא לדבר לשון הרע, או לא לשמוע, לא לשמוע אבק לשון הרע, לא, זה לא. זה לא. מה זאת אומרת זה לא? כתוב פה, אומר לנו אדמור הזקן קודש הקודשים, אומר לנו, מה לי בחינת סור מרע, מה זה משנה אם זה מצוות לא תעשה, ומה לי בחינת ועשה טוב, הכל היא מצוות המלך הקדוש יחיד ומיוחד ברוך הוא. הכל זה מצווה של הקדוש ברוך הוא. ולאן נגיע כמעט כמו בכל שיעור? לשלום בית. הגענו לשלום בית. אז מה נעשה בשלום בית? הרי עשה טוב זה להיות בשלום עם הבעל, עם האישה. מה זה סור מרע? סור מרע זה לא לריב ולא להגיד מילים, ולא להעליב, ולא לפגוע. לא, אשתי, מותר לפגוע, כן? איפה זה כתוב שמותר? למה אדם נותן לעצמו רשות לפגוע באשתו? מה, אנחנו כבר חיים 770 שנה, וזה, אני אוהב אותה, והיא אוהבת אותי, רק קצת אי-הבנות, אותו אי-הבנה הראשונה אחרי החתונה, אותו אי-הבנה אחרי 770 שנה, אותו דבר בדיוק, אותו ויכוח בדיוק. אז מותר לי להגיד לה מה שאני רוצה, כן? איפה זה כתוב שמותר? איפה כתוב שאסור, זה אני יכול לראות לכם בהרבה מקומות. איפה כתוב שמותר? איפה כתוב שמותר? לא, אנחנו אוהבים אחד השני. בסדר, מצוין, תמשיכו לאהוב, אבל בלי לתת היתרים לפגיעות. בלי לתת היתרים לפגיעות. עכשיו, מה דיברנו אתמול? למה בן אדם פתאום מתחיל לריב עם אשתו או היא איתו? למה? כי התלבש ברוח שטות. אז איך, רוח שטות זה לפי הפשט. מה זה לפי הפנימיות? רוח שטות שווה טמטום הלב, או טמטום המוח, ואז מה זה? טמטום, מה אמרנו? שזה אטום, אטום. מה אטום? אור הבינה, אור החוכמה. אין לו איפה להיכנס, יש שם בטון, זה אטום, זה טמטום. אז מה לעשות אם, דוגמה, הבעל נכנס בו רוח שטות ונכנס בו טמטום הלב, אז מה נעלם ממנו? אור. אז מה עד תעשי? עד תהי, האדמור הזה, כן, עד תהי שני אור. האור שלך והאור שנעלם ממנו. אז עד תהי, האדמור הזה, כן, תהי שני אור. עכשיו הבנו למה קוראים לאדמור הזה, כן, שני אור. למה קוראים לאדמור הזקן שני אור? כי בכל מקרה של התנגשות בחיים, כל מקרה של התנגשות בחיים, וזה לא משנה מי עם מי, עם הילדים, עם הבעל, עם האישה, עם העובדים, עם המעבידים, עם החיילים, עם המפקדים, עם הפקידים של הממשלה, עם הפקידים של העירייה, עם הפקידים של הבנק. אז מה אנחנו? אנחנו חסידים של שני אור. כן, נכון. אנחנו חסידים של שני אור. מי זה שני אור? קודש הקודשים, אדמור הזקן, שאם השני עכשיו נכנס לו טמטום הלב, או נכנס לו על פי פשט רוח שטות, אז מה נעלם ממנו על פי החסידות? האור, האור של הבינה או של החוכמה, למדנו את זה, זוכרים? נעלם ממנו, אז מה אתה תעשה? אז גם תעלים את האור של הבינה או החוכמה ממך? הפוך, אם נעלם ממנו האור, אז אתה תהיה שני אור. אתה תהיה אדמור, אתה או את תהיה אדמור הזקן. תהיה שני אור, כי אתה עכשיו משלים את האור של השני. עכשיו בואו נעשה תרגיל. אתן לכם שבוע לזה, בשבוע הבא אני הולך לשאול אתכם, נראה מתי יהיה שיעור, כי שבוע הבא יש לי כמה נסיעות, בלי נדר, בעזרת השם בלי נדר. אז אם מי שנמצא פה, אם הבן זוג יתחיל לריב,
תגידו לי אם קיימתם שני אור. תגידו לי אם קיימתם שני אור. שאתה שם, עושה שני אור. את האור שלך, האלוקי, ואת האור של הבן זוג שברח ממנו האור. אז תתכוננו למבחן. זה לא מבחן אמריקאי. תתכוננו למבחן ותודיעו לי שבוע הבא מי עמד במה שכתוב פה. מה כתוב פה? בואו נקרא עוד פעם. כי הלומד מעט יותר בטיבור איזה מלחמה קטנה, ואין לה ערך ודמיון אם מלחמת היצר הבוער כאש, זה מקרי רשע גמור אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. זאת אומרת שאם מקבלים איזו התקפה מהבן או בת זוג או ממישהו, לאו דווקא בעל ואישה, אתה עומד במקולת או שאתה במכונית ומישהו פתאום מצפצף לך, היום היה דבר יפה. עמדתי להיכנס לתוך חנייה, במקום שלא היו כל כך הרבה חניות, ואז זה שאחריי עקף אותי וחטף את המקום. השתבח שמולד, נו, אז מה צריכים לעשות? חפשים חניה אחרת. לא הולכים לריב איתו, לא הולכים להגיד מילים ולא שום דבר. חפשים חניה אחרת. או כאלה שבכביש עושים לך כל מיני שאתה צריך לבלום שכמעט תאונה. בגלל שהוא מאוד חכם בכביש, אתה כמעט עושה תאונה. אבל זה הדרך. מכירים את זה, כן? אז בטוח שיבוא מבחן, בטוח שיבוא מבחן, לא, אבל זה יכול לקרות, זה יכול לקרות גם עם גמלים. נגיד גמל אחד תופס את החנייה של הגמל השני. בסדר, זה עדיין שייך לפורים. או שנגיד בגמל עם שתי דבשות, למי מגיע החנייה? לגמל עם דבשת אחת או לגמל עם שתי דבשות? למי מגיע? כן, נכון, נכון. גם תגידו, הגמל של רחל, אשתו של רבי עקיבא, שמה אצלכם בבאר שבע? כנראה היה לה גמל עם שתי דבשות. כי היא ביקשה מרבי עקיבא, אתם לא מכירים את הסיפור? היא ביקשה, אז ראיתי פה איזה גמל הולך פה בכפר חבד, לא ידעתי של מי זה. בסדר. היא ביקשה ממנו לשים הציץ על הגמל, על החמור, מה זה משנה. וללכת לשוק. מכירים את הסיפור כולם, נכון? טוב. בסדר. אז אומר לנו אדמו"ר, אז מה למדנו פה? למדנו פה, אומר לנו אדמו"ר הזקן רבי, שני אור, שני אורות זלמן. מה הוא מלמד אותנו? מה לי בחינת צור מרע, מה לי בחינת ועשה טוב, הכל עם מצוות המלך הקדוש יחיד ומיוחד. ועל זה הרבי אמר, מי שאישה אחת שאלה פעם את הרבי, שקרה לה טעות והיא אכלה רבע שעה לפני הזמן, חלב אחרי בשר. זאת אומרת, אחרי 5 שעות ו-45 דקות.
ערב טוב לכולם, ואשריכם, תמשיכו לנו את שמחת הפורים, לכם ולנו על כל השנה. נו, אכלתם חצ'פורים? אז הרבי ענה לה, זה לא הרב, זה לא שרחם ישראל, זה לא שהקדוש ברוך הוא עומד עם סטופר, זה לא שהקדוש ברוך הוא עומד עם סטופר ומסתכל, אוי, אכלת רבע שעה לפני השש שעות, לא, לא. מה הרבי ענה לה? הרבי ענה לה שזה זה רצון השם. רצון השם זה שש שעות, אז לא אוכלים רבע שעה לפני זה. אז בסדר, שוגג, שוגג, אבל אז עושים תשובה על שוגג, אבל הנקודה היא, זה לא שהקדוש ברוך הוא יושב עם שעון ומסתכל, שעון אלקטרוני, ומסתכל, רגע, רגע, הגיעה השנייה של שש שעות, טוב, אתה יכול לאכול חלב. הקדוש ברוך הוא לא יש, זה לא מה שמעניין אותו. מה שמעניין אותו זה רצונו, הוא אמר רצון לעשות לו דירה בתחתונים. איך לעשות דירה בתחתונים? בין בשר לחלב, שש שעות. אז זה הנקודה, זה הנקודה, לעשות את רצון השם. אז הנה זה מה שכתוב פה, מה לי בחינת סור מרע ומה לי בחינת ועשה טוב, הכל עם מצוות המלך הקדוש יחיד ומיוחד. מה רואים פה? מה רואים פה? רואים את זה ממש חזק, את הדבר הזה. למשל, יש אנשים שהם לא כל כך שומרי תורה ומצוות, אבל המידות שלהם הן מאוד מתוקנות. ויש אנשים שהם שומרי תורה ומצוות ומידות, נו. אז בגלל שאתה שומר שבת מותר לך להעליב את האישה? או בגלל שאתה שומר שבת או מניח תפילין מותר לך להגיד מילים? או להידחף בסופר או באוטובוס, או שאם בא זקן או זקנה באוטובוס, יש צעירים, נשארים לשבת? מה, איפה אתם חיים? והדרת פני זקן זה מצוות עשה מן התורה. עולה זקן או זקנה לאוטובוס, והצעירים נשארים לשבת. מה, נפלתם על הראש או מה? זה מצוות עשה מן התורה. מה אתה נשאר לשבת? אלא אם כן הוא חולה או נכה, חס שלום, לא על אף אחד בישראל. זה מובן. אז כל האוטובוס זה ככה. וראינו את הדברים האלה בעיניים. צד שני, ראינו שאנשים, איך שעולה זקן או זקנה, קופצים מיד מהמקום, בוא תשב, בוא תשבי. זאת אומרת שכן מקיימים את כן מקיימים את המצווה כמו שצריך. כן מתקיימים את המצווה כמו שצריך. אז מה, אז בגלל שמישהו עושה המון מצוות, מותר לו להוציא מילים מהפה? או מותר לו לשקר בביזנס? אז לקדוש ברוך הוא זה, עוד הפעם אני קורא את זה, ומה לי בחינת סור מרע, ומה לי בחינת ועשה טוב. אדם מוכר איזה דברים, ואחרי זה מספר סיפורים. מה אתה מספר סיפורים? יש בזה תקלה, אתה חייב לדווח עליה. אחד מוכר אותו, יש בו תקלה, אתה צריך להודיע, זה ההלכה. אין חוכמות בדברים האלה. אז מה, בגלל שאתה שומר שבת, מותר לך למכור אותו עם תקלה ולהסתיר את התקלה? לקדוש ברוך הוא, זה לא אכלת חלב אחרי, כמו האיש ששאלה את הרבי, רבע שעה בטעות 5:45 היא שמרה ולא 6. זה לא, הקדוש ברוך הוא לא עומד עם סטופר. הקדוש ברוך הוא רוצה שיעשו את ההלכות שלו. זאת היא הלכה, להניח תפילי. נגיד אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד מאוד, אתה כל כך אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה להניח תפילין כאלה פשוטות. היום התפילין זה יקר מאוד, היום קונים ב-7,000 שקל תפילין, לא יומן כי סופר, ויש יותר יקר. 7,000 שקל. אז בפאה 14,000 שקל, לא יומן כי סופר. כל שערה דולר. כל שערה דולר.
לא דולר, שקל. לא משנה, דולר שיהיה. סיפרתי לכם מאדמו"ר מגור, אדמו"ר מגור, לב שמחה. אדמו"ר מגור ולב שמחה, יש, הם לא לובשים שטריימל, הם לובשים ספודיק, זה כאילו שטריימל שתי קומות או שלוש קומות, משהו גבוה כזה. היה אז אחד או שניים שעשו ספודיקים כאלה, וזה מקצוע ייחודי, אין תחרות על הדבר הזה. והם רצו להעלות את המחיר כך, גם ככה זה עולה אונטפות, שטריימל עולה 5,000 או 10,000 דולר, תלוי איזה. גם ככה זה מחירים משוגעים, על כובע. בסדר, כובע לכבוד שבת קודש, בסדר, אבל כאלה מחירים. תכף אספר לכם סיפור. ואז הם רצו להעלות האחרים, מי יגיד להם מה תעשו? אין תחרות. אז שהאדמור מגור, הלב שמחה, זה אפשר לקדוש ברוך הוא, שמע שהם רוצים להעלות המחירים, אז הוא שלח להם שליח. הוא אמר להם, אם אתם מעלים את המחירים של הספודיק, אז אני אבוא ביום שבת עם כובע רגיל של החסידים לבית המדרש. ואם הוא יבוא עם כובע רגיל של, לבית המדרש, אז כל החסידים יפסיקו ללבוש ספודיק, וכולם ילבשו כובע רגיל, ואז ממילא נגמר העניין של הספודיקים. שמעו את זה, לא העלו את המחיר. לא העלו את המחיר. עכשיו סיפור. עכשיו סיפור. סיפור הזה הוא מלפני יותר מ-40 שנה. בערך 40 שנה. כשהייתי במשטרה. אז חבר שלי טוב, שהייתי יחד בצנחנים, שיהיה רפואה שלמה לאשתו, חנה בת מירה, בת רינה, רפואה שלמה, עברה עכשיו ניתוח, שיהיה לה רפואה שלמה בתוך של חולה עם ישראל, אז הוא אמר לי, בוא, יש מסיבה, אז לא היינו נשואים עדיין, לא הוא ולא אני. טוב, הלכנו למסיבה, הקיצור, ישנו שם זה, קצת סמים וזה, טוב. אני אומר לו, תגיד, איפה לקחת אותי? שכחת שאני קצין במשטרה? מעזב שטויות, בוא קצת זה. לא השתתפתי, רק הייתי שם. ואז פתאום, זה שירח את כולם וחילק את החומר לכולם, אז הוא אומר לי, הוא מספר לכולם שהוא רץ במאה שערים או באחד השכונות של החרדים, והיה איזה צעיר, והוא חטף לו את השטריימל מהראש, והוא ישב במסיבה הזאת עם השטריימל. עכשיו, בוא נעשה רגע חשבון קטן, בוא נעשה חשבון קטן. איזה צעיר לובש לא בשבת שטריימל? איזה צעיר לא בשבת לובש טריימל? אתם צריכים לדעת את זה. ביום חול שאיזה צעירצ'יק לובש טריימל, מה זה אומר? שהוא חתן, כל הכבוד, שהוא חתן. אז כל החבר'ה האלה שהם חתנים, חוץ ממישהו בן של עשירים, בדרך כלל איך הם השיגו את הספודיק הזה, את השטריימל הזה, איך הם השיגו אותו? איך הם השיגו אותו? הלכו ועשו קיבוץ נדבות. זה עולה, אני לא יודע כמה היום עולה שטריימל, אבל אז זה עלה משהו כמו 5,000 דולר. אז הוא הולך ועושה קיבוץ נדבות, והחברים שלו מהישיבה, וחתן, חתן, חתן, וכל זה נותן שקל, זה נותן שתיים, כמה אנשים צריכים כדי שיהיה לו שטריימל. והוא רץ וחטף לו את השטריימל מהראש. אז אמרתי לחבר שלי, אני עוצר אותו עכשיו. אני עוצר אותו ולוקח אותו למשטרה.
אז הוא אמר לי, עזוב, עזוב, וכן וזה. נו, אז איזה תענוג זה, החבר'ה הולכים למסיבה, להתענג. נו, ראיתם איזה תענוג? קצת סמים, וסיפורי גבורה, ממש מסיבה נפלאה מאוד. וואי, איזה סיפורי גבורה. ממש מסיבה נפלאה מאוד. נו, מה אתם אומרים? מה אתם אומרים על הסיפורי גבורה האלה? וזה שהיה המארח של כל הדבר הזה, הוא בכלל היה לו איזה שהם הרהורים שאולי משהו לא בסדר? בכלל היה לו הרהורים שמשהו לא בסדר? יכול להיות, בוא נגיד שיכול להיות. בשביל לא לקטרג, נגיד שיכול להיות. הבנו? מסיבה נהדרת, איזה מסיבה נהדרת. סמים וסיפורי גבורה. איי, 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 איזה מסיבה, ממש משהו נפלא מאוד. טוב. טוב, בוא נמשיך. נעבור ל... בוא, אז צריך לסור מרע. אז צריכים לעבוד, חוץ מזה ששומרים את המצוות עשה, צריכים גם לעשות סור מרע, במחשבה, דיבור ומעשה, ובפרט המצוות שיש לנו אותם, לא לשקר, לא לדבר לשון הרע. דיברנו מרבי אייזיק מאומיל, שעבד על עצמו 40 שנה. להוציא מעצמו את ה... כשרואים מישהו, יש לנו דעה עליו, שאף פעם לא יקרה. נכנס עכשיו מישהו שאף פעם בחיים לא ראינו. אנחנו רואים אותו, יש לנו דעה. שהוא ככה והוא ככה. מאיך, מה? פעם ראשונה שאתה רואה את הבן אדם. איך יש לך דעה עליו? כן, אז צריך לעשות צור מרע ועשה טוב. בעיקר העיקרים פה, תסתכלו. מלחמת היצר הבוער כאש, דמיקרי רשע גמור אם אינו מנצח יצרו, להיות נכנע ונשבר מפני השם. למה אתה צריך לנצח את היצר? לא בשביל שתקבל על זה גן עדן, אלא מפני להיות נכנע ונשבר מפני השם. מה אנחנו לומדים? תניה. מה מלמד אותנו התניה? תניה מלמד אותנו להתבונן. כשאתה נכנס למלחמת היצר, שזה כל שנייה, חוץ מכשאתה לומד, אז הוא... אז הוא קצת עוזב אותך, כשאתה עושה איזה מצווה. אז מה אתה צריך להיות? ברגע שאתה נכנס לניסיון של היצר, להתבונן בגדולת השם, ולהיות נכנע ונשבר מפני השם, ולהגיד, נכון, היצר בוער כמו אש, אבל אני לא רוצה להיקרא רשע אפילו רגע אחד, ופה כתוב רשע גמור, אפילו לא רוצה להיקרא רשע אפילו רגע אחד לפני השם יתברך. אני מאוד שמח שהיום מאזינים לנו, א', טוב איש יש פה, כי זה אחרי פורים, ועכשיו יש האזנה חזקה, למה? כי אכלנו הרבה אוזני המן, אז אפשר לשמוע טוב.
חוץ מזה, אני ראיתי שהילדים חיסלו את המן במגילה, ואחרי זה אכלו לו את האוזניים. עכשיו תראו שבדיוק מה שאמרנו קודם, הנה אנחנו רואים את זה. וכן בשאר מצוות ובפרט בדבר שבממון, כמו עבודת הצדקה וכהי גבנה. איפה עיקר ההתכווצות שלנו? יש שלושה דברים שזה עיקר ההתכווצות שלנו. אפילו שאני שמן מאוד, אבל אם מגיע לי הניסיון הזה, אני מתכווץ. כסף זה אחד, כל הכבוד, ספר שני. נכון, בכסף. גאווה זה השני, יפה, כבוד. ומה זה השלישי? מה זה השלישי, שהכי קשה לכל האנושות? עד כדי כך שפרויד אמר, פרופסור פרויד אמר שסביב זה מתנהל כל העולם, אבל הוא צדק, העולם הגוי, לא העולם היהודי. מה זה? קנאה וכעס זה נכון, אז זה שייך לכבוד. אבל יש עוד משהו. יצר של מה? מתחיל בעין. ענבה זה הפך הכבוד, אבל יצר של הרעיות. אז באמת, נכון, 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 נכון. אז כל הגויים נכשלים בזה, בכישלון חזק מאוד מאוד. כישלון חזק מאוד מאוד. יש לי הרבה סיפורים בזה, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אתם יודעים, סיפור אחד נספר לכם. היה קטרוג על עם ישראל, על הצניעות של הנשים הצדקניות. היה, ואמר כולם צדיקים. זה היה קטרוג, כי היה חיסכון בבד, זה היה קטרוג בשמיים. ומה היה קטרוג? קטרוג היה שהמוסלמיות יותר צנועות. למה הן יותר צנועות? יש להן בגד כזה, ועטופות, ומכוסה להן הפנים, ובפרט באיראן ובטורקיה. ואז היו שני צדיקים שהיו בשמיים, זאת אומרת, היו פה, אבל ראו את הקטרוג בשמיים, אחד אני זוכר, השני, ימחל לי כבוד הצדיק ששכחתי איזה צדיק זה היה השני, אחד זה היה בבא סאלי, קודש הקודשים, והשני אני לא זוכר מי זה היה, יכול להיות שזה היה הרב מרדכי שרעבי, או שאני לא זוכר כרגע מי, אולי הרב סיניואני, אני לא זוכר, שני צדיקים, אחד שבאיראן אנשים היו לבושות יותר צנוע, שחור כזה על הכל, עם כיסוי על הפנים, ואיך השם של הכיסוי הפנים, שכחתי את זה, בורקה קוראים לזה? בורקה אני חושב קוראים לזה. תכף תשמעו את הסיפור ואז תבינו. רעלה אני חושב קוראים לזה בארץ, אבל בחוץ לארץ, רעלה... שימו לב את המילה רעלה, איזה, מה, תורידו רגע את האש, את ה-היי, אז מה זה? זה רעל, רעלה זה הרעל שלה. רעלה, חיג'אז קוראים לזה? אני חושב קוראים לזה בורקה. מי פה בא ממדינות ערב יכול להגיד לנו איך קוראים לזה? או שתעשו זה, תעשו גוגל. עכשיו קוראים לזה בורקה, אבל
בורקה זה קיצור של בורקס. אנחנו עדיין עם האווירה של פורים. אז שני הצדיקים האלה ראו את הקטרוג על עם ישראל, שמעו שהמוסלמיות באיראן ובטורקיה לבושות יותר צנוע. אז מה הצדיקים עשו? מי יכול לנחש מה הצדיקים עשו כדי להוריד את הקטרוג? חג'אב? חיג'אב? הבנתי. אז הבורקה זה כל הלבוש, זה לא רק הכיסוי. יפה, יפה, יישר כוח. אז נו, מי יכול להגיד לי איזה רעיון עשו שני הצדיקים כדי להוריד את הקטרוג הזה מעם ישראל? חיג'אב זה רק על הפנים? רעלה. נו, מה הצדיקים? איזה רעיון עשו הצדיקים כדי להסיר את הקטרוג מעם ישראל? אז כתוב שהם אמרו כזה דבר. הם אמרו מה שאתם אמרתם פה למעלה, שזה לא חוכמה שהם לובשים את זה, כיוון ששם באיראן היום למשל יש משטרת הצניות, ומי שלא לובש צנוע אז הורגים אותו. אז מה חוכמה שמתלבשים? זה לא רוצים למות. חוכמה שלובשים צנוע, זה הם לא הורגים. אז מה הם עשו? הם עשו את המהפכה באיראן ובטורקיה. הם עשו את המהפכה שממדינה דתית, כאילו דתית, הם לא דתיים, שממדינה שומרת צניעות, אז היא תהיה מדינה חילונית. וברגע שגם טורקיה וגם איראן, זה מה שפעלו הצדיקים. פעלו, אמרו, מה אתם משווים? שצניעות, מה אתם משווים ששם צריכים אורגים אם לא לבושים צנוע? אז בואו תעשו שווה ונראה מה יהיה. ואז שר כוח. ואז הצדיקים עשו את המהפכה באיראן, המהפכה החילונית באיראן ובטורקיה, ואז התגלה הצניות שלהם כמה היא שווה. הבנתם? ואז ירד לקטרוג מעם ישראל. אז התגלה איפה הם מונחים באמת. בשביל להבין איפה הם מונחים באמת, אז נגיד דבר כזה. היהודי, כשהוא הולך להתפלל, הוא שם גרטל, נכון? והוא שם את הגרטל כדי שיהיה הפרש בין הלב והמוח לבין החלקים התחתונים. זה בשביל הקדושה, להפריד בין החלק למעלה לחלק למטה. עכשיו, איפה, אז זאת אומרת, רוב הגוף של היהודי הוא בקדושה, והחלק שלמטה הוא מתחת לגרטל. אבל המוסלמי יש לו כפייה, והוא שם עגל מעל הראש, זאת אומרת שהוא כולו נמצא מתחת לגרטל, מתחת לעיני, כולו בתוך העריות. ומה העולם הבא שלהם? מה העולם הבא שלהם? של המוסלמים? מי שהוא שהיד, מה הוא מקבל שם? 70 או 72 וכולי. כמה התעריף היום? 70 או 72? כמה התעריף היום? אם אחת הוא לא מסתדר בעולם הזה, אז שם הוא מקבל 70. אז כולו בתוך העריות, והנוצרים שמים את זה פה, עניבה, שמים את העניבה פה, הראש למעלה. כן, איך קוראים?
נו, איך קוראים? עכשיו הוא... כן. עכשיו הוא לא יודע שזה עסקת חבילה. עם ה-70 הוא מקבל גם 70 חמות. הוא מקבל שם גם 70 חמות. אז זה לא כזה משתלם. טוב. עד כאן זה. עכשיו, וכן בשאר מצוות ובפרט בדבר, למה הגענו לכל זה? שיש מצוות שאנחנו חסכנים פתאום. בצדקה, אנחנו קצת חוסכים. וסיפור, ילד בא אליי בפורים, לא רק אליי, לאיזה מקום בשיעור שהייתי, התוועדות שהייתי, והוא אומר לי, כל הפושט יד בפורים נותנים לו. אמרתי לו, אל תדאג, אני אתן לך. אבל מה יקרה אם אני אפשוט יד, כמה תיתן לי? אז... הוא מחפש בכיס, וחפש, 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 בסוף מוציא 10 אגורות. התפלאתי כבר בגיל כזה, החיסכון. וכן בשאר מצוות, פרט בדבר שבממון, כמו עבודת הצדקה, שימו לב, מה המילה העיקרית פה בלימוד? המילה העיקרית פה בלימוד הוא... נכון, נכון. המילה העיקרית פה בלימוד הוא עבודת הצדקה. לא כתוב פה, בפרט בדבר שבממון, כמו הצדקה. כתוב פה עבודת הצדקה. מה זה עבודת הצדקה? אז דיברנו מזה, אבל נחזור לאלה שלא שמעו. מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה זה אם אתה בא לבית כנסת, למשל אצלנו בבית כנסת, יש ימים שיש לך בין 10 ל-20 חבר'ה שנות מבקשים צדקה. אז בוא נלך על הממוצע של 10. אז אם אתה נותן לכל אחד 2 שקל, נתת 20 שקל ביום, כפול 300 ימים, שלא כולל שבתות וימים טובים, אז אתה, הנה, אתה כבר, רק מהשתי שקל האלה נתת 6,000 שקל. 6,000 שקל מהשתי שקל לכל אחד. גם שאלתי פעם מישהו, מה אתה מעדיף שניתן לך? 2 שקל כל יום, או 600 שקל במכה אחת עבור כל השנה? מה הוא ענה? מה הוא ענה? מה הוא מעדיף? 600 שקל פעם אחת בשנה, או 2 שקל כל יום, שזה יוצא 600 שקל בשנה? לא, הוא רצה את ה-600 שקל. זה ברור גם, שאדם רוצה את הסכום הגדול. למה? כי אחרי זה הוא יפנה לך עוד פעם, שתיתן עוד פעם. אני פשוט, עשינו את זה בפועל. אמרנו למישהו, מה אתה רוצה? אז אמרת 600 שקל, אז אמרת לו, אבל עכשיו שנה קדימה, כי כל אחד מקבל 2, כל אחד שבא מקבל 2. אז הוא פנה לפני גמר השנה, הרבה לפני גמר השנה, אולי כשנגמר חודש, או פחות. בסדר. אז תבינו שבבית כנסת כמו אצלנו, שאם אתה נותן 2 שקל כל יום, זה 6,000 שקל בשנה. ואם זה 20 איש באים, אז זה 12,000 שקל. כן, נכון. נכון.
עכשיו, מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה, נגיד, באים לך 10 אנשים כל יום, ואתה נותן שקל לכל אחד. ועדיין זה מגרד לך בקישקס. עכשיו הגעת על מצב, זה לא, זה, עכשיו זה, לעניין הזה, שכותבים שזה עסק טוב, אז אתם יודעים את הכלל. שמי שפושט את היד, לא פושט את הרגל. עכשיו, מה זה עבודת הצדקה שכתוב פה? ובתניה, בעל התניה, קודש קודשים, כותב הרבה פעמים את המילה עבודת הצדקה, את הצירוף הזה, עבודת הצדקה. מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה, אם אתה נתת כל יום, לא צריך לחשוד אותם שהם משקרים. אתה תכוון שאתה נותן עבור האוכל שלו. גם אם מישהו משקר ונתת לו סנדוויץ', אז אכלת יהודי. מה זה העסק שלך? מה הוא עושה, מה הוא לא עושה? סיפרתי לכם כבר את הסיפור שהיה אחד מילה מדבב, זאת אומרת שאמא שלו הייתה צדקת. ופעם, וכשהוא נולד, הוא נולד עם יד נכה. נולד עם יד נכה. נולד עם יד נכה. עכשיו, היא באה לרב מרדכי אליהו, לרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק קדוש ברכה, והיא שאלה אותו, למה נולד לי? והוא אמר שהוא מלמד ועבר רב מרדכי שרעבי. למה נולד לי בן שיד אחת שלו נכה? אז הוא אמר לה, את רוצה לדעת? אני אגיד לך. כשהיית מעוברת עם הבן הזה, אז בא מישהו שנראה גדול כזה וביקש צדקה, ונתת לו, ונתת לו גם בעין יפה, ונתת לו גם בשמחה. אבל בראש עבר לך מחשבה, מה, יהודי כזה, כזה גדול, זהו, יכול לעבוד, למה הוא אוסף צדקה? זה מה שחשבת? ככה יצא, ילד עם יד ככה. אז לא לחשוב, אולי הוא מרמה, אולי הוא, מה הם עושים עם הכסף, אתה תכוון שאתה נותן לו את זה לאוכל שלו וזהו. ואתם כבר יודעים שלנו יש שיטה, אנחנו נוהגים בשיטה הזאת. כשמחלקים למשפחות או למישהו שמבקש, אז נותנים לו אוכל. גש למכולת, צלצל אליי מהמכולת, וכך וכך כסף, תקבל אוכל. אז אף אחד לא יתבע אותך בשמיים שנתת אוכל ליהודי. גם אם הוא משקר, אף אחד לא יתבע אותך בשמיים שנתת אוכל ליהודי. הבנו או לא הבנו? עכשיו, אז מה זה עבודת הצדקה? התחלנו להגיד כמה פעמים, עבודת הצדקה זה אם אתה נותן שקל כל יום, באים לך 20 איש, נתת 20 שקל ביום. עכשיו, כל זמן שזה מגרד לך בקישקה, זה עבודת הצדקה. עכשיו, הפסיק לך, התרגלת כבר, שנה שלמה נתת על כל אחד שקל 20 איש ביום, 12,000 שקל בשנה. עכשיו, רגלת, זהו, זה לא מזיז לך לתת שקל ל-20 איש ביום, לא מזיז לך, אתה עולה ל-2. זה עבודת הצדקה. עכשיו גרד לך בקישקס, לתת 40 שקל ביום. 40 שקל ביום זה 24,000 שקל בשנה. 24,000 שקל בשנה. זה 2,000 שקל בחודש. רק משתי שקלים שאתה נותן כל יום. עכשיו, אז הם גרד לך בקישקס, ועכשיו זה כבר, התרגלת, כבר לא גרד לך בקישקס. אז לאן אתה עולה? אתה עולה לשלוש שקל. שלוש שקל זה 60, זה שלוש שקל, מה אמרנו קודם? 18,000
18,000. כן, ודאי שאתה נותן חומש. זה לא רק להם אתה נותן צדקה. אתה נותן צדקה לעוד המון דבר. אתה נותן צדקה להמון דברים. זה רק מה בבית כנסת. ככה אתה פותח את היום. אבל אם מגיעים כל כך הרבה, או שאתה נותן 3, 4, 5 ל-20, אם אתה נותן 5 שקל ל-20 איש, זה 100 שקל כל יום. זה 30,000 שקל בשנה. זה בטח זה בחומש. אז הנה, פה מוסרים לנו סגולה יפה, תשלחו לי את זה, השאלה אם הוא אמר את זה. הוא אמר על מישהו אחר שהוא מלמד ו', הוא היה גדול המקובלים או בדור שלנו. אז אומרים לנו פה שסגולה לשלום בית, לומר כל יום אותיות שלום הבית מפרק קוף יוטט בתהילים. שסגולה נפלאה שעובדת. אז מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה זה לתת, בסיכום, עבודת הצדקה זה לתת שקל אחד יותר ממה שהרגילות שלך. זאת אומרת שזה מתחיל לגרד בקישקס. יפה. לא, אמרתי כפול 300, המורה, אמרתי שזה כפול 300, כי בשבת ובימים טובים אתה לא נותן. שבתות יורד לך 52 יום, זה 300 ימים, בדיוק השין, כמה ימים בשנה שמים תפילין? 300, איך אתה יודע? כתוב שין על הבית. צדקה אתה לא נותן בשבת וביום טוב. טוב. חוץ מזה, אני רק בכיתה א', מה אתם דורשים ממני כאלה מספרים גבוהים? מה לשנה הבאה אני אתן מספרים יותר טובים. שנה הבאה ניתן מספרים... ניתן מספרים יותר גדולים. השנה תשאירו אותי בכיתה א', נשאר עם המספרים הקטנים. אז אם באים לך 10 מבקשי צדקה, בוא נראה שאני עושה חשבון טוב לכיתה א', באים לך 10, ואתה נותן 2, אז אתה נותן 20 שקל ביום, 20 שקל ביום, כפול 300, זה 6,000 שקל. אמרתי נכון או לא? כן. אז בסדר. אתם מבינים? משתי שקל ביום אתה נותן 6,000 שקל בשנה. אתה לא מרגיש את זה, לזה אתה נותן 2, לזה אתה נותן 2, לזה אתה נותן 2. אז זה 6,000 שקל בשנה, וזה לא כולל את הצדקה הרגילה. זה רק ככה, אם זה אתה מתחיל את הבוקר, את השחרית. אחרי זה אתה בא במנחה, גם יש, ובערבית גם יש. זה היתרון של בית מנחם בכפר חב"ד. בתי כנסת אחרים אין, באחד אולי. גם לא כל יום הוא בא. לפעמים 2. עכשיו, פה אם הגענו לעבודת הצדקה, יש עוד, אם הגענו לעבודת הצדקה, אז יש עוד משהו שהוא עבודת הצדקה. אם מישהו בבית כנסת בא אליך, בקש צדקה, נתת לו 2 שקל, 5 שקל, 10 שקל, מה שנתת. עכשיו הוא בא אליך פעם שנייה, מה אתה אומר לו? מה אתה אומר לו שהוא בא אליך פעם שנייה? אז את צודקת, אבל מה בדרך כלל עונים או לא?
מה? אז זהו, בדרך כלל עונים לו, כבר נתתי לך. מה הלכה? מה הלכה? אם הוא בא עוד פעם. לא, היית פה לפני 5 דקות. אז בוא תקשיבו. צריך לתת עוד פעם, יפה. עכשיו אם הוא בא פעם שלישית, אם הוא בא פעם שלישית, מה צריך לעשות? הגזמת, אתה אומר לו, אבל לפי ההלכה צריך לתת לו. עד כמה פעמים צריך לתת לו? בעבודת הצדקה, עד כמה פעמים צריך לתת לו? זה רש"י מפורש. לא, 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 עד בלי די. זה רש"י מפורש. עד 101 פעם. עד 101 פעם. עכשיו בוא תעשו חשבון. אם נתת לו 2 שקל, אז הוא הגיע 101 פעם. סך הכל נתת לו 202 שקל. לא נתתם אף פעם למישהו 202 שקל או יותר? אלא מה מפריע לנו שהוא בא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ולמה, למה יש 2 סיפורים, למה אבא של רשי קיבל את רשי? אחד זה היה עם היהלום, והסיפור השני זה שבא אליהו הנביא, וביקש ממנו 101 פעם צדקה, ובכל פעם הוא נתן בשמחה, ולכן הוא קיבל את רשי. נו, משתלם? משתלם שתיתן 101 פעם 2 שקל, שזה סך הכל 202, ובסוף תקבל רשי, שהבן שלך יהיה רשי? משתלם או לא משתלם? אם נתת פעם ראשונה 100, אז אתה יכול אחרי לתת 2, אתה יכול, אם אתה רוצה. יש סיפור מהרבה, שבא איזה מישהו שאוסף צדקה, והוא עבר לפני הרבה, והרבה נתן לו דולר, בדיוק כמו שהוא נותן לכל אחד. אז הוא אומר לו, המינימום לצדקה זה, שקל, אבל תכף נדבר מזה, רק שנייה, תכף נדבר מזה. אחד עבר אצל הרבה, והרבה נתן לו דולר. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, כבוד הרבה, אני אוסף עבור זה וזה. אז הרבה אמר לו, כמה אתה רוצה? אז הוא אמר, $1,000 לפחות. אז הרבה אמר, טוב, תעבור 1,000 פעם. עכשיו אתם אומרים להכין שקלים, אז בואו אני אראה לכם. הנה, היום קיבלתי מהגבאי, מה זה? חבילה של 2, אני בעבודת הצדקה, אוחז ב2. עוד לא הגעתי ל3. עכשיו, המקסימום שזכיתי שמישהו עבר אצלי בדוק זה 6 פעמים. מישהו עבר 6 פעמים וקיבל, ואמרתי, נו, הלוואי ויבוא 101 פעם. אמרתי שיבוא 101 פעם. עכשיו, מה תעשה? פה יש 50 מטבעות של 2. פה יש 50 מטבעות של 2. הוא צריך לקבל 101, יש פה רק 50. אז מה אתה עושה אחרי 50? אתה מוציא שטר, ואתה אומר לו, תפרוט לי את זה. יש לך עכשיו 50 מטבעות של... יש לו עכשיו 50 מטבעות שנתתי לו. אז אתה מוציא 100 שקל, אומר לו, תן לי את ה-50 מטבעות, ויש לך עוד פעם את ה-50 מטבעות. אז התפללתי שהוא יעבור 101 פעם כדי לקבל את רשי. אז רציתי לקבל את רשי, אז התפללתי שהוא יעבור 101 פעם, אבל הוא אמר רק 6 פעם, אבל נדמה לי, לא בטוח,
שהפורים הזה נשבר השיא, זה מישהו עבר 7 פעמים. אז מה אתם אומרים? מותר להגיד לו כבר נתתי לך? מותר להגיד לו כבר נתתי לך? אם אתה אומר לו כבר נתתי לך, אתה לא עושה את עבודת הצדקה. אילה, לא נורא אם אין כאלה סכומים בארנק, אפשר לתת דולרים או צ'קים. בעזרת השם שתזכו. אתם יודעים, פעם באתי לאיזה בית כנסת, חברים שלי בפלורידה, וכולם קמו. אז אמרתי להם, מה אתם קמים? שבו, תוציאו צ'קים במקום. מה תעשה עם הכבוד שנותנים לך? טוב, עכשיו בעזרת השם, שיהיה לכולם גם בריאות איתנה וגם נחת חסידי, לא סתם נחת, כי נחת היה הבן של ישמעאל, נחת חסידי מכל הילדים, וגם השירות בעין ובאלף, שירות מופלגה לכולם. עכשיו, שאלתם אם זה לא בושה לתת למישהו 2. אם אתה יושב, מי שבא אליי הביתה הוא לא מקבל 2 שקל. מי שבא הביתה, פה ושם מגיע כמעט כל יום, אז מקבלים יותר מ2 שקל. אבל אם זה בבית כנסת ויש לך 10 או 20 שם, מה, תיתן לכל אחד 100 שקל? אז זאת אומרת שאתה נותן 2,000 שקל ביום, 2,000 שקל ביום כפול 300, זה המורה תגיד לנו כמה, אני עכשיו לא אחשב את זה. 2,000 שקל ביום, 2,000 שקל ביום כפול 300, כמה זה? זה 300,000 שקל, אז זה... זה 600,000 שקל, נו, זה קצת יותר מחומש, לא? 600,000 שקל זה קצת יותר מחומש. אז אי אפשר, הלוואי ונזכה, הלוואי ונזכה. בירכנו אתכם, ואנחנו בכלל הברכה שיהיה השירות. ואנחנו בכלל הברכה. טוב, אז בסדר. אז אם אתה נותן 2 שקל ביום, ובאים אליך 10 או 20 איש, אז הם רואים שזה, כל אחד בא לקבל 100, אבל יש שם 20 או יש שם 10, אז תתן לכל אחד 100, זה 2,000 שקל. אז אם הקדוש ברוך הוא עשה אותך עשיר, אז בטח שתיתן. אבל אם הוא לא עשה אותך עשיר, אז... אתה נותן בערך. אז אלה שבאים, הם יודעים שזה מה שהם יקבלו, והם לא נעלבים מזה. אבל אם אדם בא לך הביתה, אז מה, תן לו 2 שקל? זה באמת ביזיון. רק הקלוריות שהוא הוציא, זה יותר מרוגלה אחד, שזה 2 שקל. הקלוריות שהוא הוציא, עכשיו זה יותר מהרוגלה, שעולה לו 2 שקל, אז רוגלך. אתם יודעים מה ההבדל בין הדור הקודם לדור שלנו? 2 דורות אחורה, בדיוק, זה ההבדל בדיוק. הדור הקודם זה היה רוגע לך, לך כך רוגע, תהיה רגוע, כך רוגע לך. קנידה לך. מה עוד יש לנו? קרפה לך. מה זה קרפל דרך אגב? אילנה, מה זה קרפל ביידיש? ובדור שלה... מה זה פרפלח? לא יודע מה שזה. ובדור שלנו, מה זה? ביס לי. כיף
לי. מה עוד יש שם? מה עוד יש שם? לא מומחה לכל הלי של הדור הזה. אחד ראיתי ילד, חוטף לה, אחותו היותר קטנה ממנו, חוטף לה ביסלי. אז האמא אמרה, והתחילה לבכות. אז האמא אמרה, למה אתה חוטף לה? היא ילדה טובה, אם תבקש היא תיתן לך. אז הוא החזיר לה, ואז הוא מבקש ממנה, והיא נתנה לו יותר ממה שהוא חטף. אבל זה ביסלי, ביסלי, לי, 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 כיף לי, כין לי, ביסלי, כן, כן, כל הלי, כל הלי, כל הלי. אתם מבינים את ההבדל, ובשביל זה גם כל ההפגנות וכל זה, אם השלטון הוא שלי, הדמוקרטיה שלי, שאנחנו בשלטון, אז אני הולך לצבא, ואם זה לא הדמוקרטיה שלי, שהדעה לא שלי בשלטון, אז זה לא הולך יותר לצבא. אז עכשיו הבנו למה כתוב פה עבודת הצדקה, ועניתי גם למה אם אתה נותן שקל או שתיים בבית כנסת, הם יודעים שאת זה מה שהם יקבלו, אף אחד לא ייתן לך 100 שקל. אלא אם כן מישהו מיליונר, אבל זה, אני לא מכיר, מכיר הרבה, אבל לא... אמרתי לכם שבפלורידה גרתי במקום שהיה שם ביליונרים, והומלסים שישנו באוטו. הומלסים. באותו בית כנסת. מיליונרים נותנים בקלות, או העניים או הבינוניים נותנים בקלות? מי נותן יותר בקלות? מי נותן יותר בקלות? העשיר נותן בקלות או העני נותן? הבנתי. כן, מי שאין... העני הוא מסתדר עם המצב שלו. הוא לא מתענג על המצב שלו, אבל הוא מסתדר עם המצב שלו. אני שמעתי במו אוזניי השיר, שאלתי אותו. היה לו, קיבל ירושה, 200 מיליון דולר. אפשר לחיות עם זה או שזה קצת קשה לגמור את החודש? ירושה 200 מיליון דולר. אז שאלתי אותו, למה אתה לא נותן יותר צדקה? אז הוא ענה לי בלי להסס, הוא ענה לי. הוא ענה לי, אני לא רוצה להיות אני. שומעים את התשובה? לא רוצה להיות אני. אמר לי את זה בפה מלא. לא נותן את הצדקה כי לא רוצה להיות אני. מה זה? זה ביס לי. זה כיף לי. אז תראו כמה דברים דיברנו על שתי מילים פה בתניה קדישה, עבודת הצדקה. עבודת הצדקה. אז אדם צריך לדעת שעבודת הצדקה זה צריך לגעת לו בקישקס. ויש אנשים ש-200 מיליון זה כלום. בלומברג לפני 10 שנים או יותר, היה לו 55 מיליארד דולר. רק מהריבית בבנק, אפילו שהריבית נמוכה, כל יום נכנס לו, בלי לעבוד, הוא עובד, נכנס לו עוד מיליארדים, כל יום רק מהריבית בבנק נכנס לו מיליון דולר. רק מהריבית. היום מיליון, מחר 2 מיליון, מחרת 3 מיליון. בלי לעשות כלום, רק מהריבית שהכסף שוכב בבנק, כל יום נכנס לו מיליון דולר. כמה נכנס לכם היום? כמה נכנס לכם היום? אבל המסכן הזה מה? המסכן הזה נשוי לגויה, ויש לו שתי בנות גויות. אז יש לו מיליארדים, אז מה הוא עושה עם זה?
כמה זה המעשר שלו אז, היום יש לו כבר יותר מ-55. החומש שלו זה 11 מיליארד דולר. אתם יודעים מה זה 11 מיליארד דולר? אם הוא נותן את זה לכל העניים בארץ ישראל, אין עניים. אין עניים. 11 מיליארד דולר זה 35 מיליארד שקל. אתם יודעים מה זה 35 מיליארד שקל? זה רק החומש שלו. חוץ ממה שנכנס כל יום מיליון דולר בבנק. זה רק מהקרן. אז מה זה עבודת הצדקה? הבנו מה זה עבודת הצדקה? מה זה עבודת הצדקה? עבודת הצדקה זה אתה צריך להרגיש בקישקה שזה נוגע לך שאתה נותן. אם עד עכשיו היית נותן שקל, תעלה לשתיים. ואם היית נותן שתיים, תעלה לשלוש. זה עבודת הצדקה. מה זה עבודת הצדקה? להצבן את הנפש הבהמית, את היצר הרע. הוא מעצבן אותנו גם ככה יום-יום, אז מה שמעצבן אותו זה שנותנים צדקה. הוא לא יכול לסבול את זה. אז שיתעצבן. הבנו מה זה עבודת הצדקה? עכשיו, עבודת הצדקה זה בכסף, אבל עבודת השם זה בכל שאר המידות. האישה התעצבנה אותי, אז תעשה עבודת המידות, עבודת הכעס, ולא תתעצבן. מה, אבל היא פגעה לי בכבוד, אז תעשה עבודת הכבוד, שיגע לך בקישקס, ולא תתכבד. בעל התניה דורש מאיתנו עבודה, אין חוכמות. בעל התניה דורש מאיתנו עבודה. מינו יגיד את מה שאמרתי עכשיו בפירוש, תקלו. ואפילו בחינת צור מרע יכול כל איש משכיל למצוא בנפשו שאינו שר לגמרי מהרע, בכל מכל כל. מה הוא דורש מאיתנו, בעל התניה? דורש מאיתנו עבודת המידות ועבודת הסור מרע, וכל אחד יכול, כל איש משכיל, מה זה משכיל? חוכמה בינה ודעת, אז אם הוא יתבונן בנפשו, יכול כל איש משכיל למצוא בנפשו שאינו שר לגמרי מהרע בכל מכל כל. פה הוא אמר איזה שקר קטן, למה איחרת לעבודה? כי היה טראפיק. לא, לא היה טראפיק. איחרת לעבודה כי קמת מאוחר. אז בזה סיפרת לכם סיפור, אני אספר לכם עוד פעם אותו. כי זה בדיוק מתאים לפה. כן. עכשיו, חלומות פז. היה יהודי, סיפור אמיתי, היה יהודי שמה העבודה שלו? מבריח. הוא היה מבריח סחורות, לא משלם את המכס. לא משלם את המכס, עושה כסף טוב, כי יכול למכור לכולם יותר בזול. ומרוויח הרבה יותר, כי הוא לא שילם מיסים. בנייה עשיר עצום, מולטי מיליונר. עכשיו, גם המשטרה וגם הצבא וגם המכס ראו איך הוא מתעשר, ולא ידעו איך לתפוס אותו. לא ידעו איך לתפוס אותו. מי יגיד לי למה הם לא ידעו איך לתפוס אותו? מה הוא עשה? מה יהודי עושה כדי שלא יתפסו אותו? מה הוא עשה? זה גם עצה טובה, וגם עצה טובה, אבל יש משהו גשמי שהוא עשה. מה הוא עשה? אם הוא רוצה שלא המכס ולא הצבא ולא המשטרה יתפסו אותו, מה הוא עושה? יש כזה, כל מה שאתם אומרים זה בסדר, אבל יש איזה מצווה בתורה
אני נותן לכם רמז, חכמים, פיקחים. מה הוא עושה? נו, אני אתן לכם עוד רמז, יעבר. בסדר, מה שאמרתם זה נכון, אבל עוד משהו בפועל, יפה, שוחד, כל הכבוד. נו, אז אתם גם יהודים טובים, יש לכם ראש טוב. לפני שנגיד את המשך הסיפור, נגיד, קלטתם, כי אתם גם יהודים. אז אחד טס במטוס, ורואה לידו גוי יושב במטוס ליד יהודי, והיהודי אוכל קרקר קטן עגול עם חתיכת טרי קטנה עליו. אז הוא אומר לו, הגוי אומר ליהודי, אתם היהודים כאלה חכמים, תגיד לי למה, מה אתם עושים כדי להיות חכמים? אז הוא אומר לו, תן לי $2,000 ואני אלמד אותך. הגוי אומר, שווה בשביל להיות חכם ולעשות כסף, שווה להשקיע $2, מוציא $2, נותן לו. ואז היהודי מוציא מהחבילה שלו קרקר אחד, עגול קטן, מה שאשתו נתנה לו, עם ארינג אחד קטנצ'יק עליו, כמו בהתוועדויות, נותן לו, תאכל. הגוי אוכל, ואחרי רגע הוא אומר לו, מה? $2? בשביל קרקר עם חתיכת ארינג עליו? אז היהודי אומר לו, אתה רואה, זה כבר מתחיל לעבוד. עכשיו לענייננו, אז הנה, אתם יהודים, אתם כבר קלטתם ישר, צריכים לתת שוחד. אז את מי הוא שיחד? את המפקדים. הוא שיחד את המפקדים של הצבא, של המשטרה ושל המכס, ואז היו אומרים לו, היום שלא תעיז, מהמכס אמרו לו, אל תעבור, שלא תעיז לעבור בשביל הזה, כי המכס שם מלכודת. ומהצבא אמרו לו שלא תעבור בכביש ההוא של הגבול, כי שם הצבא שם לך מלכודת. והשוטרים אמרו לו שלא תעיד לעבור בכביש ההוא, כי שם המשטרה מחכה לך. אז היה עובר באיזה כביש או שביל אחר, ואף פעם לא נתפס. הם היו משתגעים, איך זה? מתאשר, ולא נתפס. יום אחד ישבו ביחד, המשטרה והצבא, והמכס, והחליטו, אין שביל או כביש שהם לא שמים עליו מלכודת. כל השבילים, כל הדרכים, כל הכבישים מחכים לו. אבל הוא שילם להם, אז הודיעו לו את זה. אלה שהוא שילם להם, עשו את העבודה שלהם, הודיעו לו שעכשיו דע לך שעכשיו אתה נתפס, כי אין כביש או שביל שאין מלכודת בשבילך. מה עושה יהודי שזה מה שמחכה לו? מה זה לא עושה? הוא יהודי. מה עושה יהודי? הסחורה כבר בדרך. הסחורה כבר בדרך. זה לא שיש לו אפשרות לא להגיע. הוא רק צריך לבחור. מתפלל זה דבר אחד, אבל עוד משהו, נו, אתם חסידים, מה עושה חסיד? מה עושה חסיד? הולך לרבי, כל הכבוד, מתפלל ודאי. הולך לרבי, אני לא זוכר כרגע את שם הרבי שהוא הלך אליו, הוא הלך לאחד הרבאים, לא זוכר כרגע מי, הוא סיפר לו את הסיפור. מה אמר לו הרבי? איך, הסחורה כבר בדרך, כל העניין הוא להחליט דרך איזה מקום לבוא. מה אמר לו הרבי? א', מי שזוכר כי סיפרת לכם את זה, ומי שלא זוכר, אתם יהודים חכמים, אז נו, אכלתם ארג בפורים או בשבת עם קרקר? אכלתם ארג עם קרקר בשבת?
אז הנה, התחלתם כבר יפה, רואים את הירינג פועל, הירינג עם הקריקל פועל, לנסוע ויהיה בסדר, ועוד מה הוא אמר לו? דרך איזה שביל, כביש, דרך לעבור? הראשי, יפה. נו, אתם רואים, הירינג עובד. אני רואה שהירינג עובד יפה, לעבוד בכביש הראשי. נו, אז כבר שני דברים קלטתם בול. עכשיו, עוד דבר הוא אמר לו. הרי שואלים אותו, עד ספרו סיפורים, רואים שאכלתם הרינג, עם, רואים שאכלתם הרינג עם קרקר. עכשיו, חתך קטנה, רק אכלתם רק חתך קטנה. עכשיו הוא אמר לו עוד משהו, את הדבר הכי עיקרי הוא אמר לו. מה, בואו נעזור לכם קצת. עד עכשיו, מה הוא עשה כשהוא העביר את הגבול? מה הוא עשה? כל פעם שהוא העביר את הגבול, מה הוא עשה? הוא שיקר. כן, שוחד כבר אמרנו, נכון, אבל הוא שיקר. אז מה הצדיק, אמר לו עכשיו, כדי לה, איך תעבור את הגבול בלי שיתפסו אותך? מה הוא צריך לעשות? כל הכבוד. נו, אני רואה שממש נגמר הארינג בחנות, כי אמר, קלטם בול. אין יותר הרינג, מה, תשאירו משהו. אני עכשיו רוצה ללכת לחנות, לא יישאר הרינג שם. מה יהיה? אז הוא אמר לו להגיד את האמת. הוא אמר לו, אתה רוצה להינצל? אתה תגיד את האמת, אתה לא משקר. אם אתה משקר, אין לך את האחריות שלי, של הצדיק. אתה אומר את האמת, ואתה הולך בכביש הראשי, לא בשבילים שאיזה שוטר קטן או זה... אתה הולך בכביש הראשי, והם שואלים אותך מה זה, ואתה אומר את האמת. עכשיו, טוב, אתם יודעים מה שזה? איזה אמונה וביטחון צריכים בהשם ובמשה עבדו, הצדיק? איזה אמונה וביטחון צריכים? עכשיו הוא מגיע עם כמה עשרות עגלות, ובכביש הראשי... אחר כך תגלי לנו, אני יודע מה אכלתם, אכלתם אמפנדס. אכלתם אמפנדס, זה עובד אותו דבר. הוא הבריח הכל, כל דבר שאפשר להבריח הוא הבריח. אז מה היה? עכשיו הוא בא עם כמה עשרות עגלות, ואיפה? הוא עובר בכביש הראשי, ושם כל הגנרלים, כולם חכים לו. ואופ! כמו איך ציפור שמגיע ישר לתוך המלכודת. אופ! הנה הוא בא, והם חגיגה אצלהם. מה שהם חיכו, נפל להם בפח. ואז הביג בוס שואל אותו, מה הבאת פה? אז הוא אומר לו, סחורה גנובה, סחורה מוברחת. הצדיק אמר להגיד את האמת. הוא אומר לו, לקצין הבכיר, ועומדים שם עשרות שוטרים, מכס, משטרה, הוא אומר לו, פה הכל סחורה מוברחת. אז הקצין אומר לו, עזוב שטויות, טוב, תעבור. וזה סיפור אמיתי, זה לא בדיחה, זה סיפור אמיתי. נו, איזה ניסיון זה, מה אתם אומרים? הצדיק אומר לו, הפעם אתה לא משקר. הפעם נגמר השקרים, עכשיו אתה אומר את האמת. נו, מה אתם אומרים? כן, השוטר לא האמין לו.
הבנתם? אז זאת אומרת, למה הגענו לסיפור הזה? כי אמרתם שלא פשוט או שאי אפשר להיות, שאי אפשר לעמוד בזה. אז הנה סיפור מהסרטים, סיפור אמיתי אבל, שכן אפשר לעמוד בזה. סיפור אמיתי שכן אפשר לעמוד בזה. ואפילו בבחינת צור מרע יכול כל איש, כל איש משכיל, משכיל זה חוכמה בינה ודעת, צריכים להפעיל את החוכמה בינה ודעת. נכון. למצוא בנפשו שאינו שר לגמרי מהרע בכל מכל כל, אז בשביל מה לומדים טניה? בשביל להשתפר, בשביל לעבוד על עצמנו. ואז מה? כל העולם הזה בשביל מה? במקום שצריך למלחמה עצומה כערך הנעל. מה זה המלחמה העצומה הזאת? בואו נראה מה שהתחלנו את השיעור היום. אז הוא אומר בעניין התורה, אבל לא רק התורה, וכן בעניין עסק לימוד התורה, ללמוד הרבה יותר מחפצו ורצונו לפי טבעו ורגילותו, על ידי מלחמה עצומה עם גופו, כי הלומד מעט יותר מטבעו, הרי זה מלחמה קטנה, ואין לה ערך ודמיון עם מלחמת היצר הבוער כאש. ומקרי רשע גמור, אם אינו מנצח יצרו להיות נכנע ונשבר מפני השם. אז מי שלא ידע עד היום, ברוך השם, אשריכם ישראל. אז מי שלא ידע עד היום שצריך מלחמה עצומה עם היצר הרע, אז הנה כתוב לכם פרק למד. מה זה למד? שהוא מלמד אותנו. כשלמדתם, מי שלמד פה נהיגה, איזה אות היה תלוי לך על האוטו? איזה אות היה תלוי לך על האוטו? למד. אז הלמד הזה זה ללמוד. אבל אצלכם זה היה תלוי על הזנב של הגמל הלמד, לא? אז זה בדיוק הנקודה, ליישם. ליישם, ליישם, זה התניה. תניה זה ליישם אותו. סתם ללמוד תניה, בסדר, אתה מקבל על זה שכר, אבל כל העניין של התניה זה ליישם אותו. יפה, כל הכבוד. ללמוד, ללמד, ליישם, לחזור, כל הכבוד. אבל צריך לדעת שצריך מלחמה עצומה, יצר הרע ולא פרייר. אש, היצר הרע הוא אש. והנה פה נותן לנו דוגמה על אמן, השם עוזר למי שהבא להתאר, מסיים בידו. נכון, נכון. פה נותן לנו דוגמה. ואפילו פחות מערך הנעל כגון להפסיק באמצע שיחה נאה, מדברים עם החברה, עם הבת, עם הבן, עם הבעל, עם כל אחד, עם מי ששייך אצלו, באמצע שיחה נאה או סיפור בגנות חברו, לשון הרע. אז מה צריך לעשות? להפסיק באמצע. פתאום נזכרים, אוי וי וי, אני נקרא רשע, מה לעשות? להפסיק. ואפילו גנאי קטן וקל מאוד, אף שהוא אמת. ואפילו כדי לנקות עצמו כנודע מעד, אמר רבי שמעון לאביו רבנו הקדוש, לאו אנא כתיבה, אלא יהודה חי תכתיבה. היה שם משהו, והוא שאל אותו, מי כתב את זה? אז הוא אמר לו את האמת, לא אני כתבתי, יהודה חיית כתב את זה. אז הוא אומר לו, כלך לך מלשון הרע. ואמר לו רבי יהודה לבן שלו, שהיה תן הקדוש, ואמר לו, כלך לך מלשון הרע. יש שם בגמרא רש פרק י' דבבא בתרא.
אז מה צריכים להיות? להתחיל להיות עובדי השם. צריכים להתחיל להיות כעובדי השם. לא נשאר לנו הרבה לגמור את הפרק למד. וכאי גוונה, כמה מילה דשכי חטוב, ובכן בעניין לקדש עצמו במותר לו, שהוא מדאורייתא, כמו שכתוב, קדושים תהיו והתקדשתם וכו'. מה זה לקדש עצמו במותר לו? לקדש עצמו במותר לו זה על כל החיים. ניתן כמה דוגמאות שכבר נתנו בשיעורים קודמים. אחד, זה מותר לשתות וודקה. ככה מותר לך לשתות, אין בעיה. או ערק, או כל אחד מה שהוא אוהב. מותר לשתות, כן? אבל אם הוא שותה את כל הבקבוק, כמו שסיפרנו לכם, אז זה נקרא נבל ברשות התורה. לא כתוב שאסור לך, אבל אתה משתכר ומבטל תורה ועוד הרבה דברים, והם מוצאים מילים מהפה וכו' וכו'. אז לקדש או לאכול. אדם צדיק אוכל לסוב הנפשו, אבל מי שאוכל ככה לתעבון, ועוד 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 וכו'. ובעניין של איש ו... של של איש ואשתו, אז גם כן קדש את עצמך במותר לך. יש הלכות, לא נכנס להלכות האלה, בטח לא בשיעור הזה. מי שרוצה יכול לראות את זה בשולחן ערוך. עונה של תלמידי חכמים, עונה של טיילים, כל אחד יסתכל שם, וחוץ מזה כתוב שם איך צריך לקיים את המצווה. בעניין הזה, אז בדיוק היום מישהו סיפר לי סיפור אמיתי, שחסיד אחד, כל חודש אדר, הוא הגיע עד לא ידע במשקה. אז אמרו לו, אבל פורים זה רק יום אחד. פורים זה רק יום אחד. אז הוא ענה, אמן, הפיל פור על כל ימי חודש אדר. על 30 יום הוא יפיל פור, ונפל לו זין באדר, נפל לו יום אחד. אז מה, אני צריך להתחשב עם זה שנפל לו רק יום אחד? הכוונה שלו הייתה מההתחלה על כל החודש, אז אני יוצא ידי חובה של כל החודש, בלי להתחשב בדעה שלו. וגם דברי סופרים חמורים בדברי תורה. לעניין הזה של לאכול הרבה, אתם יודעים שכל הדיאט זה מאוד משמין. אתם יודעים שכל... כן, הוא היה שותה חודש שלם עד לא ידע. הוא לא צריך להתחשב בדעה של המן שנפל לו רק יום אחד. המן תכנן את כל החודש, אז הוא עושה לכתחילה. נהפוך הוא, הרי הנהפוך הוא. אתם יודעים שדיאט זה מאוד משמין. מה ההוכחה? ההוכחה היא שדיאט מאוד משמין, עובדה שכל השמנים שותים אותו. שם ישמור. עכשיו, חוץ מזה שקדושים אתם והתקדשתם, אז גם לא רק שהדיאט הוא לא בריא, יש סיפור מאישה אחת בארצות הברית, גויה, שהיא הייתה שותה כמויות אדירות של דיאט, כנראה שהיא הייתה בגודל המתאים. כנראה שהיא הייתה בגודל המתאים כדי לשתות דיאט, והייתה מאוד חולה, והיא הלכה ודחה, ואז היא הלכה לרופאים וזה, ואמרו לה, נשאר לך חודש לחיות או משהו כזה,
אז היא אמרה, אם חודש לחיות, מה אני אעשה? אני אסע עם קרוון כזה, ויטייל בארצות הברית, ייהנה את הסוף שלי בעולם הזה. ואז היא נסעה לטבע עם קרוון וזה, ושם לא מכרו דיאט. והיא לא שתתה את הדיאט, ולאט לאט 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 החלימה. רק שתדעו שבדיאט יש חומר שהוא שמחסל חרקים. לא רק חרקים, חרסמים גם כן. זה בכמויות קטנות, אבל זה מצטבר, הכמויות הקטנות האלה. אני לא יודע איזה סוג של חומר, אבל יש. עכשיו, כל מה שדיברנו זה על מצוות מדאורייתא, אסור מרע ועשה טוב. עכשיו אומר לנו, אדמו"ר הזקן קודש הקודשים, גם דברי סופרים, מדרבנן, חמורים מדברי תורה. אלא מה? שאדם, כמו אבונות שדש בהם, אלא שכל אלו קיצה בהן הן מאבונות שאדם דש בעקביו, וגם נעשו כיתר מחמת שעבר ושנה. זאת אומרת, אם מישהו חוזר על העבירה, אז הוא כבר לא מרגיש את האיסור בה, נהפך לו כמו היתר. לא שזה נהיה היתר, אצלו זה נהיה היתר, זה הסתר. נהיה לי היתר, שום היתר. אבל באמת, אם הוא יודע ספר, הוא מחזיק בתורת השם וקרבת אלוקים יחפוץ, גדול אבונו מנסו, ואשמתו גדלה בכפלי כפליים, במה שאינו נלחם ומתגבר על יצרו, בערך ובחינת מלחמה עצומה הנעל, מאשמת קל שבקלים יושרי קרנות. זאת אומרת, מישהו יודע ספר, הוא או מישהו חכם, ופה יש לנו הרבה חכמים, ובינה יתרה פה בשיעור הזה, אז אומר שאתם לא מספיק ללמוד, צריכים גם לעשות. ובחינת מלחמה עצומה הנעל מאשמת קל שבקלים יושבי קרנות הרחוקים מהשם ותורתו, ואין אשמתם גדולה כל כך במה שאינם כובשים מצרם, הבוער כאש להבה, מפני פחד השם, שהשם המבין ומביט על כל מעשיהם כאשמת כל הקרב, הקרב אל השם ואל תורתו. בקיצור, מי ש... יותר צדיק ויותר קרוב לשם, עד הדרגה שזה לא איתנו כמובן, שהקדוש ברוך הוא מדגדק עם צדיקים כחוט השערה, אנחנו לא בדרגה הזאת. אבל זה לא משנה, יש פה חכמים אמיתיים בשיעור הזה, ובעלי בינה יתרה אמיתית, אז זה אומר, זה לא רק לעניין של ללמוד מושכלות, אלא גם לבצע בפועל. אז בקיצור, כן, אז בפועל ממש, מתוך תודה ושמחה, או זה עולם המעשה, בפועל ממש, המעשה הוא העיקר. הוא מביט על כל מעשה, כאשמת כל הקרב, הקרב אל השם ואל תורתו ועבודתו, כמאמר הזל, גבי אחר, מי זה אחר? רבי אלישע בן אבויה, שהיום הוא בגן עדן, והרבה, כמה אלפי שנים, שהיה רבי של רבי מאיר בעל הנס. עכשיו מסיימים, עוד שתי שורות. שידע בכבודי, ולכן אמרו רזל על עם הארץ, שזדונות נעשו להם כשגגות. לגבי עם הארץ, איך שופטים אותם בשמיים? שהזדונות נהפכים להם לשגגות. אבל אנחנו, שהקדוש ברוך הוא קצת נתן לנו קצת, קצת משהו, חוכמה ובינה, ודעת, אז צריכים יותר להשתדל בעבודת השם. אז הנה סיימנו. בסדר גמור. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, אך טוב וחסד כל ימי חייכם, שיהיה לכולם בן חיה ומזונה רוויחה,
ובכולם רוויחי עשירות בעין ובאלף, שיהיה לכולם נחת חסידי מכל הילדים, ושכל הילדים יעשו כיבוד אב ואם ויעשו נחת חסידי, ושיהיה לכולם שלום בית מושלם, ומי שאין לו ילדים שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, ומי שלא נשוי שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן זוגו האמיתי, ושיהיה לכולם שפע בגשמיות וברוחניות, ויהיה לכולם שמחה בתארתה, שמחה של מצווה, ונעבוד את השם יתברך כמצוות רצונך, שהקדוש ברוך הוא יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו נחת רוח לפניי שאמרתי ונעשה רצוני. ואם יש איזה ברכה, כן, ושיהיה רפואה שלמה לכל החולים, ואריכות ימים ושנים טובות מתוך בריאות איתנה, ושכולנו נזכה לרקוד מתוך בריאות איתנה בחתונה של הנינים שלנו. ואם מי שאין לו עדיין נכדים, שיזדרז, כי אין לכם מושג איזה תענוג זה נכדים. ממש משהו נפלא מאוד. איזה פצפון רץ אליך ואומר, הנה סבא, הנה סבתא, שמח באמיתיות. הילדים, כשהם שמחים, הם שמחים באמיתיות. אין כל מיני טריקים ושטיקים, הכל באמיתיות הכי מוחלטת. הכל באמיתיות הכי מוחלטת על הילדים. אז מי שאין לו ילדים, שיזדרז. תוך שנה, שנתיים, תביאו נכדים. כל טוב סלע לכולם. רפואה שלמה, וטוב שהחולה ישראל דוד לוי בן אסתר. שכולנו נהיה בריאים, אמן. כל טוב סלע. תענוג השיעור איתכם, תענוג.